אוקיי, אני מוכן לאירוע שיהיה בערב. זה פנים הבית וזה בחוץ. הכל מוכן, כל אחד יביא, וגם אני יש לי מה להוסיף לפרודוקטים, ונקיים ערב חבל על הזמן. מזג האוויר נפלא, אפילו לא צריך מזגן, יש חנייה בשפע מאחורה, שתי דונם, ואני הולך עכשיו להביא את מזל כדי שהיא תעזור לי בהכנות, כי אני לא יכול, אני מארח ואני צריך גם לדבר עם אנשים. אז נתראה היום בשמונה בערב, אירוע נוסף, האירוע השלישי במספר של מעגלים חברתיים, מיזם של תנועת כמוך.